מתכבד להזמין אלינו את אלוף משנה במילואים משה סוויסה, אביו של סרן דקל סוויסה, השם ייקום דמו. שלום ותודה שהגעת אלינו. יום לא פשוט, דקל גם היה בגדוד 13 של גולני, גדוד שהיום איבד גם את מפקד הגדוד שלו, וגם את המ"פ, רועי מלדסי, השם ייקום דמו, שהיה מפקד הפלוגה של דקל. תרצה אולי להגיד משהו קודם ביום הלא פשוט הזה? כן, אבידה מאוד גדולה. המג"ד, תומר, דיבר איתנו לפני שבועיים בערך, ואמר כמה הוא העריך את דקל. המ"פ מלדסי, הוא היה חבר של דקל, הם היו ביחד בפנימייה הצבאית, בריאלי בחיפה, והם היו חברים מאוד מאוד טובים. זאת אומרת, הגענו למצב שהוא צריך להחליט איזה הלוויה ללכת. או לתומר המג"ד או לרועי, אז התחלקנו פשוט. אני הייתי בעפולה אצל רועי, והבת הייתה בהר הרצל, אצל תומר. זה מתחבר לאתמול בערב, נר שישי של חנוכה. הזמנו את כל החיילים של דקל עם ההורים שלהם אלינו הביתה להדליק נר של חנוכה. ובשיחת טלפון האחרונה עם תומר, הוא אמר שהוא יהיה בלב עזה, ובמידה, וזה יסתדר לו ביום, בנר הדלקת הנר השישי של חנוכה, הוא ימצא מקום מקליטה והתקשר אלינו. מסתבר, הדלקת הנר הייתה לקרוב לשעה 6, וזו השעה שהוא נפל. עצוב מאוד. מאוד מאוד. לפני שגם אנחנו נדליק את הנר השביעי של חנוכה, תרצו לספר לנו, לצופים שלנו, על הבן הגיבור שלך, דקל. איזה בן הוא היה? דקל היה מאוד מאוד אהוב. דקל אהב מאוד את החיילים שלו, אהב מאוד את הצבא. הוא מגיל 15 בעצם בפנימייה הצבאית. הספיק להיות בשליחות בארצות הברית, באטלנטה, דרך הסוכנות היהודית, עם הקהילה היהודית. הספיק לחזק את הרוחניות שלו במכינה בעלי, היה במגנ"ל את כל המסלול, יצא לקורס קצינים והגיע לגולני, ביקש לקבל מחלקה צעירה כדי להקנות להם את הערכים והנורמות שהוא מאמין בהם, ואחרי שהוא קיבל אותם הוא הגיע איתם למוצב. ועל המוצב, בתמונה שמעתם מה בדיוק קרה. דקל הבטיח להורים של המחלקה שלו בסיום מסע הכומתה, שהוא יעשה הכל על מנת להחזיר את החיילים הביתה, ואכן הוא עשה הכל, הקריב את חייו למען מדינת ישראל. בקרב הירואי, קרב גבורה. בקרב גבורה מאוד מאוד. יספרו עליו רבות במוצב בארי בעוטף עזה. נשמח שתכבד אותנו בהדלקת נר שביעי של חנוכה. אלוף משנה במילואים, משה סוויסה, אביו של דקל, השם ייקום דמו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אמן. נרות הללו שאנו מדליקים. נרות הללו שאנו מדליקים. תודה רבה, שכיבדת אותנו בנוכחותך. ועל הנפלאות, ועל הנשובות, ועל המלחמות.